שלום למדינת ישראל, happy birthday. אומנם את בת 65, אבל את עדיין צעירה ויפה. אז אנחנו מאחלים לך יום הולדת שמח. למדינת ישראל. למדינת ישראל. Happy birthday, Israel. חג שמח למדינת ישראל, חוגגת 65. אנחנו כל כך שמחים ומרוצים. יש לברך את כל הקבוצה הגדולה הזאת של הישראלים שנמצאים כאן. חשוב מאוד לשמור על הקשר, על הזיקה עם מדינת ישראל. אז כך שכל מי שרואה אותנו, כל מי ששומע אותנו, בארצות הברית, בקנדה, בין הישראלים, תודה לברך, חג עצמאות שמח. גם עברנו אותו לפני כמה ימים, וזה בסדר. אפשר להמשיך את זה לאורך כל השנה. אנחנו חוגגים 65 שנות עצמאות. עד יום העצמאות הבא, יחזק. חג שמח. אני ישראלי.